התחלנו בעצם את המפגש הזה עם איזשהו ככה מבט, אנחנו נראה את השטיח במלוא תפארתו, כי מתי נראה את השטיח? ברגע הזה של ערב שבועות, מגילת רות, ורות ונעמי מופיעות בצריף שלנו, ארוגות על השטיחים בכל מקום, והאף הזאת זימנה לנו גם עוד מפגשים עם גיבורי מגילת רות, שבועות, שבעת המינים, טבע הארץ, וכמו שאמרת, הבית של שבטי ישראל, הזוג בן צבי קראו לצריף סוכה לשבטי ישראל, וכך הוא עוצב, ואנחנו מתחילים איזשהו מסע אל ראשית הממלכתיות הישראלית, אבל עם עוד אנשים, מכיוון שאנחנו מדברים על עמך ישראל, על כבד, אנחנו כל פעם באמת חוסים, ואנחנו נפגוש היום ממש אנשים שהיו מעורבים בדבר הזה ובאירוע הזה וביצירה הזאת שהיא הממלכתיות. אבל כדי להתחיל את הדבר הזה, חג שבועות הוא גם מאוד עניין של אוכל ומאכלי חלב וירקות ופירות ומפרי הארץ, ביקורים, מה יותר מזה. אז חוץ מזה שזה מופיע ביצירות אומנות, אנחנו גם נותנים הצצה בעזרת אופר ורדי, שכבר חבר אלינו בעוד כל מיני מחקרים גסטרונומיים, הוא עורך ספרי מתכונים, בישול, חוקר תרבות אוכל, והרבה מאוד המטבח ההונגרי, אז הוא גם נמצא בדירתו כרגע בבודפסט, אי אפשר לטוס, אבל זה גם מאפשר לנו לא להטיס אותו, וזה ביתרונות הזום ובכל זאת. זאת אומרת, אתם לא פה עוד, אתם תגיעו לכאן וגם תאכלו את הארוחות האלה, אבל בינתיים אנחנו נעבור לאופר, שיציג לנו את הקרובים לצלחת. הקרובים לצלחת זה מושג מאוד משתנה. זאת אומרת, יש את הצלחות שהוגשו פה בצריף או בצריפים, יש לנו מנהיגים שמתגוררים בצריפים, יש לנו מנהיגים עם גינונים אחרים, ואופר יציג לנו בעצם מסע אל המאכלים וגינוני השולחן וסיפורים שמאחורי, מתחת לשולחן אולי צריך להגיד. בתוך הצלחת, בעומק הצלחת. כן, בעומק המטבח, ואנחנו פה, מכיוון שבהתחלה הזמנו, רצינו שיהיה פה כבר ארוחה, ממש נתאם את מה שאופר יציג, אבל בסוף הצוות שלנו התגייס, ואנחנו נקפוץ עכשיו לבודפסט, נחזור לפעמים קצת אלינו פה לגלריית התערוכות שלנו, תערוכות באלף וחת, של יד בן צבי, ונציג את מה שהצוות שלנו עמל עליו, מזל שאלה מתכונים פשוטים, ומזל שלא כולם צריכים לטעום את זה. ואני רק רוצה כמה דברים לומר, אנחנו שלחנו לכם גם חוברת מתכונים למי שנרשם, מי שנכנס לזום ועדיין לא נרשם, שיכתוב את כתובת האימייל שלו ויקבל את חוברת המתכונים, תוכלו להתנסות מחר בערב החג. ועוד דבר, כשאתם רוצים לראות את התמונות, אז אפשר באמת ללחוץ על view screen, ואז לעשות, אנחנו תכף נבקש מאלי, האיש הטכני שלנו, מנהל האירועים שלנו, איש הדיגיטציה, שיציג לנו איך כדאי להסתכל על התמונות. אז אלי, בבקשה. כן, אז אופר, תודה שאתה ממתין שנייה אחת, פשוט כדי שיוכלו לראות אותנו כמו שצריך. יש לכם אפשרות, מי שלא מכיר כל כך בזום, לשתי תצוגות. תצוגה אחת שרואים את כולם, היא נקראת Gallery View, ותצוגה שנייה שרואים בה את הדובר המרכזי, שנקראת, סליחה, גם לי זה ברח, Speaker View. אנחנו ממליצים שתהיו בספיקר View. כשאתם משחקים עם העכבר על המסך, בצד הימני העליון, בפינה הימנית העליונה, יש לכם שמה אפשרות לעבור מהגלרי ויו לספיקר ויו, אתם צריכים שתראו דובר אחד. דבר שני, ברגע שאופר יתחיל את המצגת, אופר, אתה
יכול לשנייה אחת להעלות כבר את המצגת שלך, ואני אסביר עם זה. ברגע שאופר מתחיל את המצגת, אתם רואים למעלה פס דק, ירוק, שבו כתור, you're viewing Offer Vardy's screen. מצד ימין לזה, יש לכם View Options. כשאתם נכנסים ל-View Options, אני ממליץ מאוד לסמן V ליד Side by Side Mode. בצורה כזאת, התמונה של אופר, ברגע שהוא יתחיל לדבר, תהיה מימין למצגת ולא על המצגת, וככה תוכלו לראות את כל גודל המצגת. אז למעלה אתם רואים עכשיו, you're viewing Offer Vardy's screen, בירוק, ומימין לזה, view options, לסמן side by side, בצורה הזאת אתם תראו בצורה הכי, באופן הכי טוב. אחרי שאתם רואים, בצד ימין, אתם אמורים לראות תמונה אחת. אם אתם רואים כמה תמונות, אז תעלו למעלה, זה ממש מעל זה, ויש לכם את המעבר בין gallery view לספיקר view. מי שרואה את זה בנייד, זה טיפה פחות נוח, אבל את התמונה שיש לכם בפינה, שעכשיו אתם רואים אותי, אתם יכולים גם להגדיל. זאת אומרת, אם בשלב מסוים אתם רוצים לראות את אופר, תיגעו שם, ואתם תראו את אופר ואת המצגת בקטן, ולהפך. אז אופר, תודה שהמתנת רגע, ובבקשה. אם אתה מתחיל עם שר, אז בבקשה, אם לא, אפשר שיראו גם אותך לרגע. כן, אבל בואו, אנחנו יכולים להתחיל כבר ככה לדעתי, זה מרגיש לי כמו האירוויזיון, חסרות רק הדוספואה, האמת, דוספואה לצוות יד בן צבי על הארגון של האירוע המרתק הזה, ואני מציע שנתחיל, בואו נקפוץ לתוך הסירים של מנהיגי ישראל דורותיהם. כעיתונאי פרסמתי לפני 13 שנה, כן, הזמן רץ כשנהנים, סדרת כתבות על אודות הרגלי האכילה, לעתים גם הבישול של מנהיגי המדינה, גדולי האומה לדורותיהם, מבן גוריון ועד יצחק רבין, מחיים ויצמן ועד ראובן רובי ריבלין, והערב אנחנו נטעם ביחד מהצלחות האלה, וננסה גם להשיב על כמה מהשאלות המעניינות שכבר פרסמנו כטיזר, כטעימה לקראת האירוע הזה, למשל, מי היה ראש הממשלה שהכביש שוקולד בלשכתו? מה קרה לנשיא המדינה שאכל זכוכית? ומי שתתה 12 כוסות קפה ביום, לא פחות. דווקא התשובות לשאלות האלה ולדומות להן, שיבואו עוד מעט, דווקא התשובות האלה ילמדו אותנו יותר מכל על הנבחרים שהובילו את המדינה במרוצת השנים. בגדר אמור לי מה אכלת ואומר לך מי חבריך. אז בואו. נצא לדרך, אנחנו מתארחים הערב בבית בן צבי, ואנחנו גם נתחיל מיד, רק שזה עובד, בבקשה. השיקופית הראשונה שלנו, הזוג הממלכתי, בן צבי ורעייתו, רחל ינאית. אבל בעצם, הסיפור שלנו מתחיל עם רחל מזרחי. ומי הייתה רחל מזרחי? היא הייתה העובדת היחידה שעסקה בימיו של הנשיא בן צבי בניהול משק הבית במשכן הנשיא. היא נקטה, היא בישלה, היא הגישה את האוכל וגם הדיחה את הכלים. כן, שמה היה רחל מזרחי, אבל כיוון של רחל ינאית, רעייתו של הנשיא לא הייתה מוכנה שבבית אחד יהיו שתי רחליות, היא החליטה ששמה יהיה רותי. זו הייתה הגברת הראשונה אז, והיא החליטה ששמה של רחל, עובדת משק הבית, יהיה רותי. מספרים שרחל רותי לא ידעה קרוא וכתוב, אבל היא הכירה על פה את כל המתכונים יותר טוב מכל שף אחר. אלא שאז הגיעה מלכת הולנד לביקור, כולם הסבו אל השולחן, נרגשים, וביקשו מרחל רותי למזוג את השמפניה לכוסות. אחזה מנהלת משק הבית רחל רותי ביין המבעבע, וניסתה בכל כוחה לחלץ את הפקק ממקומו. היא לא הייתה מנוסה בזה במיוחד. ומה שקרה, שהיא משכה ומשכה, ומשכה, עד שלמרבה המבוכה, הפקק
ניתז בכל פיצוץ אז, הישר לתוך מחשופה של הוד מלכותה, מלכת הולנד. תקרית אחרת שבה היה נשיא המדינה בן צבי מעורב, התרחשה באחת מארוחות הבוקר בביתו. זקני שכונת רחביה בירושלים עוד זוכרים כיצד נהג הנשיא בן צבי מדי יום ללכת לצרכניה ולקנות כמה פיתות טריות לארוחת הבוקר. באחד הימים, כשחזר הנשיא בן צבי מהמכולת, הוא התיישב לאכול את ארוחת הבוקר. הוא לגם מן הקפה, משך כהרגלו את הפיתה בגבינה הלבנה, וכמעט שבר את שיניו כאשר נגס בחתיכת זכוכית. כנראה ששבר זכוכית נפל לתוך מערבל הבצק, ובעל המכולת הוזעק לבית הנשיא והתחנן שלא יפרסמו זאת. לנשיא ולשיניו שלום, גם לבעל המכולת בסך הכל, שהנשיא המשיך לפקוד את החנות שלו מדי בוקר בהמשך. עוד מספרים על בן צבי, שברגע שגמר מן הצלחת, הוא כבר לא זכר מאכל. מה שכן, הוא טיבל את המנות בהרבה מלח, ובפלפל שחור בפזרנות יתרה. כך מספרים עליו. כן, פשטותם של בני הזוג, צניעותם הייתה בזמנו מסמלי מוסד הנשיאות. נירית קודם בפתיחת האירוע הזה דיברה על כך. למשל, חודשים ספורים לפני פרוץ מלחמת העצמאות, נפל אלי, בנם של בני הזוג בן צבי, במתקפה של פורעים ערבים על קיבוץ בית קשת שבגליל התחתון. 10 שנים אחר כך, בשנת 1958, הזמינה הגברת הראשונה, רחל ינאית, למשכן הנשיא, את כל הילדים שנקראו על שמו של בנה לפגישה מרגשת. מה הגישו? מה היה הכיבוד בבית הנשיא? זה היה יום חם, יום קיץ חם בירושלים, וכל מה שקיבלו הילדים היה מיץ תפוזים, כך מספרים. פשוט וצנוע. כמי שעסק בחקר עדות ישראל, מצא הנשיא בן צבי עניין רב במטעמי תימן. בימים של טרום מרגלית צנעני, מכבי שעריים, אייל גולן, בימים ההם הנשיא בן צבי, כן, שלא היה ממוצא תימני, אכל מלאווח וג'חנון, כך מספרים, וגם סחוג, כאילו אין מחר, כאילו היה הוא אחד מהעולים שהגיעו ארצה במרבד הקסמים. ופעם הגיע בן צבי לבקר את ראש הממשלה בן גוריון בשדה בוקר. הם היו חברים ותיקים, שנים רבות אחורה, והם הלכו ביחד לחדר האוכל כדי לאכול ארוחת צהריים. לבן גוריון היה שולחן משלו, והנה תמונה של השניים מימיהם כסטודנטים באיסטנבול. כיוון שבקיבוץ כבר הפסיקו להתרגש מאורחים חשובים, איש לא התייחס לאורח המכובד, נשיא המדינה, ופולה, רעייתו של בן גוריון, נזעקה וצעקה לעבר כולם, ככה מספרים, מה איתכם? הנשיא כאן, בבקשה לקום. כך מספרים, זה היה הביקור ההוא בשדה בוקר. ואילו כשהגיע לקיבוץ מזכ"ל האום, דאג המרשלד, ואתם יודעים בוודאי שבן גוריון לא היה חובב גדול של הארגון הזה, אום שמום קרא לו, אז כשהגיע המזכ"ל, העזה פולה בעת הביקור לשאול אותו, מדוע אדוני אינו מתחתן? ואז השיב לה מזכ"ל האום, למה שתחתן? מה קרה? כך לפחות תניח לנו, אמרה לו פולה בלי לחשוב פעמיים. מה שלא ידע אז הגברת בן גוריון, זה שהמזכ"ל לא היה מעולם מחובבי הנשים. לאחר שהלכה לעולמה פולה, אשתו של בן גוריון, מספרים שביתם ירדה לשדה בוקר כדי לבקר את אביה.
כשנכנסה לצריף המפורסם, מצא את בן גוריון, אבא שלה, אוכל קוצ'מוץ'. מיד נסביר בדיוק במה מדובר, כן, ניסת גבינה מתוקה שנהגה אמא שלה פולה להכין לבן גוריון, ושאלה את אביה, אבא, אמא כבר נפטרה, אתה לא חייב לאכול את זה. ואז אמר לה בן גוריון, הרי בלאו הכי, כן, היא אמרה לו, הרי בלאו הכי לא אהבת את זה, אז אתה לא חייב לאכול את זה. ואז אמרה לו בפה מלא, הוא אמר לה בפה מלא, בעודו מלקק את הכפית, אני ממשיך לאכול קוצ'מוץ' בכל יום לזכר אמא. פולה הייתה אחות במקצועה, וכאחות היא דאגה גם לבעלה בן גוריון, שיוכל אוכל בריא ככל האפשר, והיא המציאה את הקוצ'מוץ'. מה היה הקוצ'מוץ' הזה? בעצם מעדן חלב, עיסת גבינה לבנה ולבן, שטובלה ברסק פירות ובמעט מיץ פטל בשביל הטעם. כאמור, מעדן חלב, כפי שאנחנו מכירים היום, מה שאפשר לקנות בכל סופרמרקט. ארוחת הבוקר של בן גוריון כללה לא רק קוצ'מוץ', אלא גם ביצה רכה ועיתון דבר כמובן, ובסופה המתינו לראש הממשלה הראשון, בתוך ביציית הנירוסטה, הכמוסות, הכדורים שהוא נדרש לבלוע. במהלך היום הסתפק ראש הממשלה בקפה שחור, או טורקי, כפי שקראו לזה גם אז, הוא וכמה כוסות סיידר תפוחים, לא פחות. יין, אגב, הוא לא שתה, אלא רק באירועים חגיגיים במיוחד. לקראת השעה 13:00 בצהריים הטלפון תמיד צלצל, פולה הורתה לעובדי המשרד להגיד לבעלה לבן גוריון שיבוא הביתה ומיד, כי האוכל כבר מתקרר על השולחן. זה קרה כמובן כשהם היו במרכז הארץ. בן גוריון גם נהג להישקל מדי יום תחת עינה הפקוחה של פולה. אם היה מגלה כי עלה במשקל, מיד היו מכריזים על צום בבית, עד אשר שב למידותיו הקודמות. ולא רק את בעלה שקלה פולה, ככה מספרים, אלא גם את השקיות שהביאו לה מהמקולת שברחוב בן יהודה בתל אביב, לוודא שאיש לא עבד עליה. בשנת 1953 התפטר בן גוריון מראשות הממשלה, ועבר להתגורר בקיבוץ, בשדה בוקר. הנה תמונה מההדיר שבקיבוץ, אנחנו רואים את בן גוריון ביחד עם פולה, שנראית אפס קצת מודאגת. בקיבוץ הוא נהג לסעוד עם חברים, לעתים בבגדי עבודה בחדר האוכל של הקיבוץ. גם שם פולה בחנה את המתבשל בסירים שבמטבח, הוא בדקה היטב מה מכינים לו לזקן. מספרים כי בטרם הוגשה לחבר בן גוריון ארוחת הצהריים, טעמו ממנה שומרי ראשו כדי לוודא שהכל בסדר. כן, בן גוריון אכל, כך מסתבר, בשביל לחיות, והוא לא חי בשביל לאכול. כן, דברים קצת השתנו מאז, אבל כלים הוא אהב לשטוף. זה משחרר אותי, הוא הסביר, ועזר לפולה במלאכה. אנחנו אגב עוד נתקל בהמשך בכמה וכמה מנהיגים שאהבו לשטוף כלים. כן. ואלה כבר הפתיתים האפויים שאנחנו מכירים עד עצם היום הזה, באפריל 1949, לנוכח המצב הכלכלי הקשה ששרר אז בארץ, כאשר אלפי עולים חדשים מגיעים למדינה הצעירה, הכריז ראש הממשלה בן גוריון על משטר הצנע, כדי להירתם למשימה הלאומית, נדרשו האזרחים להצטמצם ולהסתפק במעט, מוצרי המזון, למשל, הוקצבו כבמסורה לכל משפחה בעזרת פנקסים ונקודות זיכוי, ואחד ממוצרי הבסיס שחסרו בזמנו היה אורז. ואז חשב בן גוריון, והנה פתיתים אפויים, בעצם פסטה, כן, אם אין אורז נאכל פתיתים, מין פסטה כזו בצורת אורז, שכן, עקרות הבית מאוד שמחו לקראתה, ואף נתנו לה את השם, אורז
בן גוריון. ואלה כבר דוקטור חיים ויצמן, הנשיא הראשון של מדינת ישראל, ורעייתו, ורה ויצמן. הנשיא ויצמן כונה לא פחות מלך היהודים, וכיאה לכינויו זה, כלי האוכל במעונו ברחובות היו כמו בארמון, כמו בארמון, והמעדנים שהוקשו בהם גם בימי מחסור וצנע, נראו כאילו נלקחו מהאגדות. למשל, מאפה שמרים ממולא בקרם דג סלמון טרי באורז, וביצים קשות עם בצלצלים ועירית, למנה ראשונה בלבד. אחר כך מרק, ובעקבותיו צלי כבש ברוטב מנטה, ופאי גבינת קוטג' וגלידה לקינוח. כן, זה נכתב באחד התפריטים, תפריטי הסעודות, סעודות הצהריים, במעון הרשמי, ברחובות. אגב, מילה על התמונה הזו, היא צולמה ביום העצמאות השני של מדינת ישראל, כאשר הזוג ויצמן חגגו אותו בניו יורק, והעוגה הזו הוכנה שם לכבוד החג. כן, ויצמן נהנה מאוכל טוב, העידה בזמנו פלורה סולומון, מי שהייתה חברתה הטובה של אשת הנשיא ורה, הוא התרפק על אוכל מזרח אירופאי שאותו הכיר מילדותו. כמעט מדי יום, בשעה 5 בדיוק, הוגש בבית הנשיא התה. בבגדים נעים הסבו באי המשכן לטקס שאותו ניהלה הגברת ויצמן. הם לגמו מן המשקה ונקסו ברקיקים קטנים מתוך כלים מתוצרת רוזנטל, כמו זה שבתמונה מאותרים בראשי התיבות של שמה של ורה ויצמן. שימו לב, האות V מתחתיה האות W, ורה ויצמן. מעניין מה היה קורה היום אם, כן, נניח בבית ראש הממשלה, היה ספל כזה עם, כן, אותיות, ראשי תיבות של הגברת שרה נתניהו נגיד. אבל בזמנו, בימיו של הנשיא הראשון, חיים ויצמן, זה היה בסדר גמור. לכל אחד ממשתתפי הפולחן היומי הזה, טקס התה, הוגש גם קנקן קטנטן של חלב, ממנו ככה אפשר היה לצבוע את התה בלבן. הנה אנחנו רואים כאן את הכלים שמוצגים היום בבית ויצמן, ברחובות, מוזיאון מקסים שאני ממליץ מאוד לבקר בו. יפהפה, הוא עבר גם שיפוץ גדול לפני שנים ספורות. והנה החותמת של רוזנטל, כי כן, כמובן, הכלים, כלי הפורצלן, היו הטובים בעולם. בכך נראה שולחן האוכל היום, גם סביבו הסבו בני הזוג ויצמן ואורחיהם לארוחות, כן, כאלה ואחרות, כך זה נראה היום בבית ויצמן ברחובות. עד היום אגב ניצב בבית ויצמן המקרר שבו נשמר אז בחלב. היה זה אחד המקררים החשמליים הראשונים של חברת ג'נרל אלקטריק שהיו אז בארץ. וזו כבר ערכת הפיקניקים של בני הזוג ויצמן. אגב, כשהיא נמצאה בשנות ה-90, מספרים שמצאו בה עדיין בקבוק עם יין. כך שכן, לא ברור עד כמה הערכה הזו הייתה בשימוש, אף על פי שהנה אנחנו נראה כעת שתי תמונות שצולמו ב-1936 בבית הנשיא הראשון, בעת בנייתו, מאחורי המסובים סביב השולחן הזה שנפרס על הרצפה, מאחוריהם השלד של בית ויצמן שנבנה באותה תקופה. הנה תמונה נוספת, 1936, רחובות. וכאן כבר חוגגים לנשיא ויצמן את יום הולדתו ה-75, כיוון שוורה ויצמן הייתה רופאה במקצועה, נחשבו המנות שהוגשו לשולחן בבית הנשיא לבריאות. כללו דגים והרבה ירקות, ואחד הערבים הגישו הויצמנים לשולחן סלמון אדום מאושן, טרד על צנימים, ביצים וגלידה לסיום הארוחה,
בארוחת צהריים אחרת צעדו בבית הנשיא הראשון דאג הרינג לפתיחה, המשיכו במרק, במקרוני אפויים, ואז סלט וגבינה, וקינחו בסלט פירות. ארוחת ערב אחרת כללה סלט, כבש, פילה של דג, צ'יפס, פאי תפוחים או פודינג לקינוח. ואם ורה הייתה חולה ובאו אורחים לארוחת צהריים, שימו לב מה קרה, ויצמן, מלך היהודים, הנשיא הראשון של מדינת ישראל, ירד למטבח לעזור לקצות סלט ולשטוף כלים. כן, גם ויצמן, מלך היהודים. עוד מנהיג שאהב לאכול היה ראש הממשלה, לוי אשכול, כאן בצילום, חגיגת יום הולדת לראש הממשלה, במהלך טיסה לביקור רשמי. כן, הרבה בדיחות סופרו בימיו של לוי אשכול, לראש הממשלה השלישי של מדינת ישראל היה חוש הומור בריא, אך גם הסובבים אותו לא הפסיקו לצחוק עליו. אולי המפורסמת שבבדיחות שסופרו בזמנו על אשכול, מי שנודע כמתלבט הנצחי, הססן, פשרן, בלתי נלאה, הייתה על אודות פגישתו עם המלצר. הבדיחה הזאת, אגב, מופיעה בספר הזה. ניגש אליו המלצר, אל אשכול, ושאל, מה אדוני ישתה? תה או קפה? חכך אשכול דקות ארוכות כנצח, שקל ובחן את תשובתו שוב ושוב ושוב ושוב, עד שהכריע. הווה לי בבקשה חצי תה וחצי קפה. כן? אחת הבדיחות. כאן אגב אנחנו רואים את ראש הממשלה אשכול, מעל מעיין שכזה בבקעת הירדן, שותה ממימיו. על אף הבדיחה ששיקפה אז את יחסו של הציבור בארץ לראש הממשלה, ערב מלחמת ששת הימים, על מחצית ספל הקפה, הוא בסך הכל ויתר, כן? הוא הסתפק תמיד בתה. זה המשקה שהוא אהב. כאן אגב אנחנו רואים את אשכול במהלך ביקור לא מפעל, אלא חוות תה באוגנדה, בוחן את התוצרת. את התה הגישו לו בכוס זכוכית, נטולת ידית על גבי צלוחית קטנה. את קוביות הסוכר שהניחו ליד, הוא נהג לחצות, להניח על לשונו, ורק אז ללגום מן המים החמים. כך הוא שתה את התה. ביתו, תמה שוחט, אמרה בזמנו, סיפרה, אבא אהב מאוד לאכול. היו בזמנו קופסאות שימורי בשר, שפרסו לפרוסות, טובלים בביצה ומתגנים. בשבילו זו הייתה הפסגה, ואצל אמא היה משטר של סלטים. את סלט הצנון הם אהבו במיוחד. אגב, סלט הצנון, גם את הקוצ'מוץ', אנחנו עוד נגיע אליהם בהמשך, עוד מעט, בקרוב, ונוכל לטעום. כן, בשר צלוי היה המנה המועדפת על אשכול, הנה כאן בקריקטורה הזו, לאחר מלחמת ששת הימים, שיחות השלום שכאלה, כן, איך אוכלים את זה? איך אוכלים את היונה עם עלי הזית? כנראה שאשכול ידע איך לאכול את המנה הזו, כן? את הקריקטורה הזו פרסם הקריקטוריסט יוסף בזיל בזמנו. העוף הוא המעדן הטוב ביותר של הצמחונים, חייך אשכול תמיד ואמר. מספרים עליו על אשכול שנתפס פעם, ממלא את ביתנו בחביתה עם בשר שאינו כשר. אבוי, ראה אותו יעקב הרצוג, יהודי דתי, אמר לו אשכול ביידיש, או שאתה לא רואה, או שאתה לא יושב כאן, והמשיך לאכול. כן, לובה אליאב, שהיה עוזרו של אשכול, סיפר בזמנו, כשאשכול אמור היה להגיע, סליחה, שנייה, משהו כאן השתבש קלות, אתם רואים אותי, אני מקווה, כשאשכול אמור היה להגיע, כולם ידעו
שיש להכין ארוחה טובה. רק סליחה שנייה. מקווה שאתם רואים אותי. עוד רגע בבקשה. טכניים קלים. אוקיי. עופר, אנחנו רואים את המצגת, אתה לא רואה? אם אני פשוט רואה כאן, המסך התפצל לצערי ואני לא מצליח לסגור אותו, רק דקה. אנחנו מקרובים לצלחת. אתם רואים בסדר? אתם רואים את השיקופית שלי? אנחנו קרובים לצלחת, את גולדה באמצע. לא, אז זהו, זה בדיוק העניין, זה מה שהשתבש לי כאן. תעשה רגע סטופ שר. רגע, אוקיי, בואו נראה, אוקיי. נראית, זה הזמן להגיד שמצטרפים אלינו עכשיו או צופים בפייסבוק, אנחנו נקבל את לכם תכף בצורה מסודרת. אנחנו יחד עם עופר ורדי. כן, עוד רגע ברשותכם. עכשיו אני מקווה שזה יהיה בסדר. אולי אנחנו, עופר... אז אולי באמת תעברו, כן, אני מציע שתעברו לרגע עד שאני אסדר פה את העניינים. בטח, תחזיר תכף את המצגת כבר בצורה... אבל אנחנו כאן, ביתי שחר, וכמו שהבטחנו לכם, אנחנו עשינו קצת מתוך המאכלים האלה. אנחנו לא מבטיחים שזה נראה ככה, אבל אנחנו נגיש קודם כל, את ארוחת הבוקר של גולדה, שתכף אנחנו נצפה בה, אבל אני רוצה להגיש אותה קודם כל למעלי, שאת עשית את זה. גם, הכל פה עבודת פנים, אז תספרי לנו קצת מה שמת בסלט של גולדה, אבל אל תגידי הכל, כי אופן תכף צריך לספר על זה. אוקיי, אז יש כאן עגבנייה קצוצה דק-דק, מלפפון גם קצוץ דק-דק, גזר מגורד וחסה, חסה ערבית ובצל אדום ובצל ירוק. יפה, אז זה הסלט, אין לזה סודות מיוחדים. הסוד הוא שיש פה הרוטב, זה לימון, שמן זית ומלח. עוד מנות שהוזכרו, אפשר לעבור לתערובת הזו, שזה נקרא ארוחה של בריאות, שהכין בעצם המשפחה של בן ספינגו לאכול את זה לארוחת הבוקר. ובאמת אפשר לראות, זה בעצם תערובת של גבינה וחלב עם שלווה וגזר. אז זה ככה משהו שהם נהגו לאכול מדי בוקר, כאן משפחת בן ספינגו. יכולה להגיש את הדבר לאורחים שלנו. ואנחנו נמשיך עם אשכול, עם סלט הצנון. אולי את הסלט הזה אנחנו ניתן למשמרים שלנו, אנחנו כבר גם מציגים את האורחים שלנו שהצטרפו אלינו בחי האורחים המעטים. אז בבקשה, שי פרקש המשמר, אנחנו נפגוש אותו אחר כך בפירות הארץ ודברים אחרים, אבל לא כאלה שאפשר לאכול ברכות המשמרת, שניהם מסטודיות חלק. אז אתם תספרו לנו עוד מעט על... עם סלט הצנון של אשכול חריף ושנון, כמו גם תבשיליו, ואתם תוכלו לדווח לנו על העניין הזה. ואני חייבת להגיד שאני קיבלתי את הקוצ'מוט של בן גוריון, והמנה הזאת שאופר תיאר אותה,
אנחנו פשוט ניתן לטעום אם היא נשמעת לא כל כך נוראה, סך הכל פירות ורסק. זה היה אתגר גדול מאוד, אבל אנחנו נטעם, ניתן לאנשים לידית, בבקשה שגם אותה נפגוש יותר מאוחר, ואת יעקב יניב, ואתם תצטרכו להגיד אם זה היה כל כך גרוע, שהוא אוכל את זה רק לזכרה או לא, יניב, והנה, כן, עכשיו תגיד את האמת, לגמרי, ורק האמת. כשמדברים על קרובים לצלחת ומנהיגים היום, אז הוא עובר בשבועות של רק האמת, כן. נו? אז אנחנו... פעם ראשונה הבנתי למה כדאי להיות בן גוריון. אנחנו זיכינו את פולה, אני חושבת. כל הזמן השמיצו אותה, והנה זיכינו אותה. אז אנחנו נחזור לבודפסט, אל אופר, בבקשה. אוקיי, שומעים אותי? הכל בסדר? כן. אוקיי, אז בואו נחזור למצגת. כן. כן, והנה, נמשיך, נשאר במטבח, נעבור למטבחון עם זאת, המטבחון של גולדה, המושג הכל כך ידוע הזה, מפורסם, מיד נרחיב עליו, ראינו מקודם את סלט הקיבוץ שלה, נדבר עליו גם עוד מעט. כן, אבל נתחיל אולי עם הקפה. ראש הממשלה גולדה שתתה לא פחות מ-12 ספלי קפה ביום. זה המון. טוב, היא גם ישנה הרבה, גם על זה נדבר מיד. מספרים שבמטבח של דירתה הקטנה התחממו על הקיריים כל הזמן דרך קבע שני קומקומים של קפה סמיך. היא הכינה קפה חזק וריחני, שטעמו הטוב יצא למרחוק, ויחד עם הקפה היא לא הפסיקה כאמור לעשן בשרשרת. 3 חפיסות ביום. ורצוי סיגריות חריפות בלי פילטר בכלל. כשאמרו לה, אל תעשני, גברת גולדה, זה לא בריא, היא הייתה משיבה צעירה כבר לא אמות. במטבחה של גולדה אפוף ריח הקפה והעשן, עשן הסיגריות, נרקחו ענייניה של המדינה. שם, סביב לשולחן, שולחן הפורמייקה הירוק, שמאחור הפרקולטורים, כן, שעושים את שלהם, מכינים את הקפה, נרקמו התרגילים הפוליטיים של מחר, והתבשלו המהלכים הסודיים יותר של היום. מי שהוזמן למטבח של גולדה, היה זה בשבילו עוד של כבוד, שהוא בלב העניינים. היו שם אנשים מפורום שרנו ומפורום חברנו, והגישה על הבאים קפה ועוגת גבינה או שטרודל תפוחים, היא אגב מספרים הפתעה עוגות מעולות. והיא לא הסכימה בשום פנים ואופן שיעזרו לה, זה היה מעליב אותה. כך העידו שנים אחר כך אלה שהיו חלק מהמטבחון של גולדה. בדצמבר 1972 נזעקו אנשי מפם, שלא זכו להיות בין המוזמנים למטבחון. אנו תובעים שיתוף פעולה, שיתוף בכל הדרגים, הם אמרו, כולל בהתייעצויות המטבח של גולדה. כך אמר איש המפלגה, חייקל רמות, בישיבה של הנהלת המערך. בידיעות אחרונות דווח למחורת, כי ראש הממשלה שנכחה בדיון, קראה בחיוך, יש גבול ליכולת הקיבול של המטבח שלי. מזכ"ל ההסתדרות, חבר הכנסת יצחק בן אהרון, אמר בתגובה, אז יש להקים מטבח כמו בקיבוץ. ואז קרא אחד החברים, אפשר לבקש משר השיכון להרחיב את המטבח של גולדה. אבל לא כולם סברו שהמטבח הוא מקום ראוי לקבלת החלטות. חברת הכנסת שולמית אלון התקפה בזמנו, אני חושבת שענייני המדינה אינם צריכים להתבשל במטבח של גולדה, אלא בפורומים ראויים יותר. אגב, במטבח של אלוני הייתה תלויה במשך שנים ארוכות, קריקטורה, מעשה ידיו של זאב, זאב שצייר גם את הקריקטורה הזו שמולנו,
ובאותה קריקטורה אצל אלוני נראית ראש הממשלה בוחשת בקלחת, בדומה לקלחת הזו, בדמותו של הנשיא ניקסון. ומסביב, כן, ישובים מקורביה, השרים פנחס ספיר וישראל גלילי, והיא חברת הכנסת אלוני, שבמטבחה הקריקטורה, כן, מביטה בהם מן הצד בפנים חמוצות. כן, הנה, הקריקטורה הזו גם, כאן רואים את ראש הממשלה גולדה, בוחשת בתוך ראשו של נשיא ארצות הברית. וכאן, בקריקטורה הזו, היא נראית עם מגע של גפילטה פיש, שהנה, נספר מדוע הוא כה חשוב, כאשר אנחנו מדברים על גולדה מאיר. גולדה בישלה פוליטיקה, למעשה. אוכל היא לא כל כך בישלה, ככה מספרים סיפור בזמנו מקורביה, כיוון שהיא לא הייתה בבית. למרות זאת, היא הקפידה להכין פעם בשבוע גפילטה פיש. זאת הייתה מנת הדגים שהיא לקחה איתה לביקור השבועי אצל ביתה בקיבוץ רביבים שבנגב, וגם, הנה כאמור, גם על כך, לכך הקריקטוריסט זאב התייחס באחת מעבודותיו שהיא כאן מולדו. באחד מהביקורים של ראש הממשלה גולדה מאיר בארצות הברית, דווח בשעתו, ששאלו אותה העיתונאים בוושינגטון, גברת מאיר, נכדך בן השבע, גדעון, אומר, כי את עושה את הגפילטה פיש הכי טובים בעולם. אם כן, גלי לנו את המתכון. מספרים שראש הממשלה חייכה והשיבה. אני חושבת כי הנכד שלי איננו כל כך אובייקטיבי כלפיי, וגם אני לא אליו. והיא סרבה לחשוף את המתכון, שנשאר סודי עד עצם היום הזה. אז מקודם ראינו את הסלט שהכנתם שם בירושלים, וכן, המתכון לקוח מספר תבשילים של אנשים מפורסמים שראה אור בשנות ה-70 בלונדון. הייתה זו חוברת נאה שפרסם איגוד הצרכנים של תוצרת ישראל בבריטניה, ובה מבחר מרשמים ממחברות המתכונים של ידועני המדינה. והסלט, כן, המתכון לסלט שמכונה שם ארוחת בוקר של קיבוץ, כן, סלט ירקות, את המתכון הזה תרמה גולדה מאיר. בואו נמשיך עם המכתב המרגש והמקסים הזה. בערב ראש השנה, תשמ"ם, 1979, הגיע ללשכת ראש הממשלה של מנחם בגין בירושלים, מכתב מקנדה. וזהו המכתב. לכבוד גברת בגין, כן, המכתב הופנה לאשת ראש הממשלה. שנה טובה, שמי יפעת, אני ילדה ישראלית, שבאתי לקנדה רק השנה. אני לומדת בבית ספר יהודי שבו אנו לומדים עברית ואנגלית. כמו כן, אנו לומדים בישול, ולכן כותבת אני מכתב זה לך. ביקשו מאיתנו בשיעור בישול, לכתוב לאדם מכובד שחי מחוץ לקנדה, ולשאול ממנו תפריט לאיזה מאכל. אני מאוד מאוד רציתי לכתוב לך, כי חשבתי שאחד מישראל יודע לאפות מאכלים ישראלים, ולכן אני כותבת לך ומבקשת שאם לא יהיה קשה לך לענות על מכתבי, אשמח לקבל ממך מכתב טוב, כן? לשון הילדה. אסיים, ואשמח מאוד מאוד לקבל מכתב מגברת בגין. שלום, דבר קטן, שכחתי לציין שאני בת 11 וחצי. כחצי שנה לאחר שנשלח ארצה, המכתב הזה של הילדה המתוקה, בשלושה בפברואר 1980, שיגרה אליזה בגין את תשובתה ליפעת צוקר שבאונטריו, קנדה. יפעת יקירתי, אני מודה לך מאוד עבור מכתבך הנחמד, ומצטערת שחיכית זמן כה רב לתשובתי. הנה מרשם שהנכדים שלי אוהבים באופן מיוחד, כתבה בגין והוסיפה את המתכון להכנת פשטידת תפוחי העץ שלה. את מכתבה הרשמי הזה אנחנו יכולים לראות, היא חתמה במילים, אני מאחלת לך הצלחה בלימודים, בברכה לבבית, אליזה בגין. מקסים. הפשטידה הזאת טעימה מאוד.
ראש הממשלה שעמד בצעירותו בראש מחתרת האצ"ל, השאיר את הפיקוד על הסירים לרעייתו, הגברת אליזה בגין. ערב ביקורו של נשיא ארצות הברית דאז ג'ימי קרטר, נזעק אליה בגין בטלפון, אל אשתו. העיתונאי שלום קיטל סיפר בזמנו כי שמע את בגין אומר לרעייתו, אליזה, קרטר מגיע אלינו לארוחת ערב, הכיני גפילטפיש. כן, זה מאכל שהיה אהוב מאוד על מנהיגי המדינה בזמנו, כך נראה. כן, אבל על המטבח, בסך הכל על המטבח של מנחם בגין, לא באמת שמע איש. אולי משום שמעולם לא הצטיין בתחום הקולינרי. ואנחנו אוהבים גפילטפיש, כן? תאר בזמנו אחד העיתונאים את מורשתו הגסטרונומית של ראש הממשלה השישי של מדינת ישראל. ככה. יחיאל קדישאי, שהיה עוזרו של מנחם בגין במשך שנים ארוכות, אמר, האוכל פשוט לא שיחק אצלו תפקיד. הוא אכל מרק עם לוקשן ואוף מחובס. אהב יין קידוש ותה. פשוט של ויסוצקי עם קוביות סוכר. תהליך השלום בין ישראל לבין מצרים, שהוביל ראש הממשלה בגין, מאוחר יותר חתן פרס נובל לשלום, טובל גם בכמה קרבות סכינים של ממש. למשל, מלון הילטון בירושלים ומלון קינג דיוויד בירושלים, נאבקו ביניהם קרב מר, מי יארח את הנשיא סדאט בהגיעו ארצה בפעם הראשונה. מלון הילטון הבטיח אפילו שיממן על חשבונו את הסעודה החגיגית. אבל בסופו של דבר השתכן הנשיא המצרי בקינג דיוויד כידוע, ובסעודת הערב הוגשה למסובים לא פחות מעוגה גדולה בצורת פירמידה, מאותרת ביונים עם עלים של זית. אחר כך יצא בגין למצרים בראש משלחת גדולה להמשך המסע ומתן, גם שם הם אכלו לא רע בכלל. במצרים הגישו לנו, כך סיפרו העיתונאים בזמנו, יונים צלויות, ממולאות, שתינו קפה שחור בספלים בגודל אצבע, עם כמות של קפה בגודל חצי אצבע, מרוכז מאוד, עם הרבה הל טעים. מה שכן, גם במקרה הזה, חייכו בזמנו למשלחת, הצטרף רופא ראש הממשלה, והישראלים אמרו לו כולם, מה שאתה אוכל, גם אנחנו נאכל. וכך היה, ליתר ביטחון. בקיץ 1982 חגג ראש הממשלה את יום הולדתו ה-69, וכמנהגו הקפיד לעשות זאת במוצאי שבת נחמו. על המסיבה שהכינו לכבודו במעונו ברחוב בלפור בירושלים, כן? כבר אז, הרחיב העיתון ידיעות אחרונות בעמודו הראשון, והנה זה מה שנכתב, אני אקריא בפניכם. לבד מכל המטעמים והמעדנים שהובאו על ידי האורחים, באו ויצאו כל הזמן גם מכוניות של מלון פלאזה אשר הכין את הכיבוד הרשמי. גולת הכותרת של כיבוד זה הייתה עוגה גדולה בכחול לבן ובמרכזה מגן דוד, מגרעיני סומסום, מאותרת בברבורים ופרחים. לא חסרו גם עשרות חטיפים עם כמו סיגרים מרוקאים, נקניקיות קוקטייל, אורז ואוף מרוקאי, פטריות ממולאות ומרציפנים למיניהם לקינוח. ועוד מתוך הבית עולים צלילי ההבדלה ושירת אליהו הנביא, הגיע אל פתח הבית קבוצת אזרחים תושבי תל אביב. תכתוב שאנחנו מהכרם, ובידיהם סירים גדולים מלאים בחומוס וטחינה וסקיות מלאות בפיתות שנבדקו ביסודיות בידי שומרי הסף. כן, שנה אחר כך, פרש בגין מראשות הממשלה והסתגר בביתו שברחוב צמח בירושלים עד יום מותו. והנה יצחק שמיר, היורש של ראש הממשלה בגין, כן, לעומת מנחם בגין, שאיש לא שמע על מטבחו כאמור, יצחק שמיר, היורש שלו, היה גרגרן לא קטן, מסתבר. בתחילת שנות ה-80, יצא יצחק שמיר, שכיהן אז כיושב ראש הכנסת, לביקור רשמי באוסטרליה.
ובניו זילנד. באחת מן הסעודות הרשמיות, הוא נצפה כשהוא נהנה ממיטב פירות האוקיינוס, פירות ים. מיני שרים, צדפות, שאר שרצים, והגישו לו מהרחב, והוא עורר שערה גדולה בקלחת הישראלית. אבל מה השיב שמיר, ראש הממשלה שלי של מדינת ישראל, למתלוננים ולמותחי הביקורת? נו טוב, רצונו של אדם כבודו, תפריטו של אדם אינו מעניינו של איש. מעניין האם זה יעבוד גם היום. כן, שמיר כאן בחגיגת יום הולדתו, בלשכתו, פורס מהעוגה חגיגית. שמיר תמיד כיבד את היהדות, על אף השרצים שם באוסטרליה, אבל בענייני אוכל הוא לא הקפיד יותר מדי. במיוחד כשהייתה זו ארוחה פרטית. הוא לא עשה חשבון לאיש, ולא טרח מעולם להתנצל על מה שאכל. עם זאת, הוא היה מודע לחולשתו לדברים טובים, וגם למעמדו, ונמנע עם כניסתו ללשכת ראש הממשלה לפקוד מסעדות, וגם לאכול בפומבי. שנים אחר כך עוד האשימו אותו בכך, כן, מקורביו, כן, את הקואליציה עם הדתיים. בספטמבר 91 אמר יצחק שמיר לעיתון Sunday Times, הנה זה גם מולכם, אני אוהב בשר אדום ויין אדום, אבל שותה רק בסעודות ממלכתיות. כמעט שאינני שותה בבית, השתייה גורמת לי לנמנם. אני לא אוהב כריכים, מזון מהיר אינו תרבותי, מי שאוכל צריך להסב לסעודה ליד השולחן. שנה אחר כך, במרץ 92, כתב עליו הפראבדה כי נוסף ליין, שמיר אוהב גם נשים יפות. וכאן הוא נראה דג דגים בישראל. 9 שנים, עם זאת הוא התגורר בצרפת, במסגרת תפקידו במוסד, טרם בחירתו לראשות הממשלה. הייתה זו התקופה אשר, כן, עיצבה את טעמו. שמיר תמיד אהב לאכול, סיפר עליו אבי פזנר, מי שהיה עוזרו הקרוב, ובפריז הוא פיתח טעם מעודן מאוד, יין צרפתי, בעיקר מחבל בורדו, סטייק, נע, וגם גבינות נפלאות כמובן. כראש ממשלה, ועוד קודם לכן כשר החוץ, הקפיד יצחק שמיר לקבוע את ארוחותיו בסדר היום, ממש כך, לקראת צהריים, כמו שעון, הניח ראש הממשלה לענייני המדינה, ויצא הביתה להפסקת האוכל. שם המתינה לו רעייתו שולמית, אנחנו רואים אותה כאן במרכז התמונה, ילידת בולגריה, מי שזוכר, עם שלל תבשיליה הטובים. אגב, כאן בתמונה, ואת ראש הממשלה, יצחק שמיר, מולו שמעון פרס, עם אגב אלינו רעייתו של סוניה פרס, וממול כאמור, שולמית שמיר. כן, על שולמית שמיר כתב ידיעות אחרונות ב-1986, עד היום היא מבשלת מדי יום אוכל בולגרי מסורתי, מוסקה, ממולאים, פשטידות, בבית הזה אין דיאטות. היא גאה על כך ששמיר אף פעם לא אוכל בחוץ. כולם יודעים, כן? כשמתקרבת שעת הצהריים, עורכת זהבה עובדת את השולחן לשניים, פלוס בקבוק יין אדום, אבל רק כוס אחת. עבור שר החוץ, אחרי האוכל, אם יהיה לו זמן, ינוח שמיר שעה קלה וימשיך בחזרה למשרד. אנחנו... אופר? כן. זהו, אנחנו חושבת שנלך עם מנוחת הצהריים של שמיר, כי אנחנו צריכים, מה שקרה, תכף לפרוש למנוחת הלילה. וואו, אוקיי. כן, הנה, אתה לא שמת לב, אבל אצלנו כבר חושך אצלך שעה קודם. ואנחנו כבר למעשה, קודם כל, תודה, זה היה מרתק, ואנחנו באמת מתכננים עם אופר עוד הרבה מאוד מפגשים, אבל שהקהל יישב ולא רק יסתכל על אוכל או ייקח את המתכונים אליו, אלא נמשיך בהמשך. ואנחנו פה עם גיתית גילרן, שגיתית, בואי, אנחנו ניכנס לצריף הזה,
בעצם אנחנו נכנסות עכשיו אל מה שנקרא אצלנו הצריף הגדול. וגיתית, זו לא פעם הראשונה שלך כאן. ממש לא. פעם ראשונה הייתה, אני חושבת, בגיל 6 או 7. ומאז כל פעם שאני מביאה לפה, אני ממש מתרגשת כשאבי הגיע לפגישה עם רחל ינאית ועם יוצי בן צבי, כמורה בחוות הנוער הציוני, כשהמטרה הייתה לבנות כאן איתורים, הנושא, התמה הייתה... ואביך, תציגי מי זה אביך. אבי כמורה, אני אספר עליו קצת, הוא הגיע לחוות הנוער בתחילת שנות ה-50, לאחר שהוא היה לחוות הנוער הציוני, שהייתה של חווה של עליית הנוער, אחת מחמש חוות הנערים שהוקמה על ידי משה קול, שהיה מנהל המחלקה. למעשה אבי התחיל כמורה לאומנות כבר בדרום איטליה, במחנות שהקימו עליית הנוער לבני נוער מאוד צעירים. ובישם, גם בקפריסין, והגיע לחוות הנוער הציוני והקים את המגמה לאומנות, כשהדגש הוא על פיסול בארץ. עכשיו, פה ספציפית, מה שהיה הנושא שעליו עבדו, שעליו הוא עבד ביחד עם תלמידי חוות הנוער הציוני, שאגב, זו הייתה פעם ראשונה שתלמידים ביסודי, מגמת אומנות. ועשתי את זה, היה הנושא של שבעת המינים, כשלהבנתי היום זה התבצע בכמה, לאורך תקופה מסוימת, כל פעם. עם שבעת המינים, אחר כך עם חלקים אחרים, ועם כמובן מה שאפשר לראות שם, כל הפסוקים מהתנ"ך, הנושאים שהוא באמת התמיע, אצל הילדים. היו באמת נושאים שקשורים בערכים של יהדות, בערכים מהתנ"ך, כל מיני סמלים, סמלים ישראלים, וערכים כמו שלימות המשפחה. כל הדברים האלה היו נושאים שעליהם הוא היה עובד עם התלמידים. ואנחנו אולי, בואו רגע, אנחנו נעשה קצת, הגענו לפה, אז באמת מי שהיה בחלק הראשון, שמענו את רות דיין, ראיינו אותה כשהיא הייתה בת 103, עכשיו כבר גדלה בשנה, והיא מלווה אותנו בדבר הזה של השטיח, ואם מדברים על שבועות, הרי שיש פה השטיח הזה שנעשה על ידי מסקית, במפעל של מסקית באום אל פחם, ותכנן אותו עודד בורלה בן ירושלים, והמוטיבים שלו בין שיר השירים, אבל מגילת רות כל כך קיימת פה עם הדמויות של הנשים התנכיות, עם כל הניסיון הזה שגם אביך גיתית, החיבור הזה אל התנך, אל נופי הארץ, אל הצבעים של הארץ, אל הפירות, אל הירקות, זה הדבר שבעצם העבודה הזאת היא אחת העבודות הגדולות והמונומנטליות שיש לנו פה בארץ. השטיח הזה שהוא 5x6 מטרים הוא עצום, עבודה של הריגה באמת יחידה במינה, אבל גם העניין של כל כך הרבה אנשים מעורבים בו, העולים החדשים, הנשים המוסלמיות של אום אל פחם, זאת אומרת, יש פה באמת את העניין של הרבה מאוד נשים, אגב, גם גברים, כמו שהזכרתי, עודד בורלה מתכנן, אבל באמת המקום הזה שאוסף את כל תושבי הארץ. אבל אנחנו באנו לאיזשהו סיפור, כי אנחנו מתקדמים, ונגיע תכף אל הסיבה שלשמה, ככה, הייתה לנו סיבה למסיבה בחשיפה, הגדולה וההפתעה שהייתה לנו פה בשבועות האחרונים, וזה הביא אותנו לחזור אל האיתורים של הצריף הזה, שהם למעשה האיתורים של הממלכתיות הישראלית. ואז מסתבר גדית, ב-1953, אבא שלך בחוות הנוער,
ואז מגיעה לשם רחל ינאית, ומה קורה? מה את זוכרת שקורה שם? אני לא זוכרת, אבל זה יותר מסיפורים, לא כך אגיד בתמונה, אבל אני יודעת שלאורך שנים רבות, יותר משנות ה-60 כבר, אני כמובן גם שמעתי עוד איזה פן מסוים, הייתה, הקשר שלה איתו כנראה שמי שאיש הקשר היה... אנחנו רוצות נראה תמונות מן העבר. היה משה קול, שאחר כך היה שר התאום, אבל בעיקר חברה, הביאה כל מיני גדולי עולם, מאינדירה גנדי, כל מיני אנשים אחרים שהיו מגיעים איתה, הם היו מגיעים לבית הנשיא, ומשם היו מגיעים לחווה, ואפילו מקבלים מתנות, מתנות מהילדים. זו הייתה הבקשה שלה, זאת אומרת, הנושא הזה של שיבת המינים, זה היה לבקשתה, זה היה ברור שזה משהו שמתחבר מאוד גם מבחינת המסורת, מבחינת הערכים, מבחינת הכל, וזה מתחבר גם במתיחה בשבועות, אבל... וזאת הייתה עבודה שנעשתה באמת על ידי, בתכנונו, אבל כמובן החלקים וכל זה עשיתם תלמידי החווה. ואנחנו, אלי, אם תוכל להציג לנו קצת תמונות מן עבר, שאספנו גם אל בנימין גליקמן, גם על הילדים של חוות הנוער הציוני, למעשה, החווה שמוקמת ב-49, 50 כבר מתחילה לפעול עם סדנאות האומנות שמאוד פיתחו שם. עכשיו, כולם רוצים לחזור לנופי הארץ, לחומרי הארץ. בנימין גליקמן הבאנו לפה עוד כמה עבודות שלו, עבודות מעץ של, הנה, המוטיב הזה של הצבי, כשהוא גם מופיע, ואנחנו רואים פה סדרה של שטיחים של מסקית, שזכינו לתרומה מעשירה לפני כשנתיים, ושוב אנחנו רואים פה את הדמויות האלה של הנשים המקראיות, של ארץ הצבי, אנחנו יכולים לראות את הדברים האלה. ואם אנחנו גם נעבור למצגת שמראה לנו קצת תמונות מן העבר, אלי, אתה מקרין אותה? ואנחנו... רואים אותה. כן. ובעצם אנחנו נוכל לראות שיש כאן סדרה של תמונות שמראות גם את הסדנה, את בנימין גליקמן, כשהוא עובד עם התלמידים שלו. וגם אנחנו רואים, למשל, את ה... את הפסוקים של מספר יחזקאל, עבודה של, מאוד היה חשוב לרחל ינאית, לעשות את העבודה, שמי שיעשה את העבודה בצריף, יהיו ילדים, יהיו בני נוער, היא בעצמה ניהלה את החווה בעין כרם, ועבודות הויטראז', שזה בעצם צבעי גואש, לחוצים בין שני חלונות, גם הם שבעת המינים, אז ילדי הפנימייה בעין כרם, בית הספר בעין כרם, מול שבעת המינים, ומה שאתם רואים זה באמת את הסדנאות שפועלות, ואנחנו אמרנו שיש חידושים, אז דבר מביא דבר, ואנחנו מצאנו פה, ממש הוצאנו מהמחסנים שלנו, עוד לא עבר שימור, עוד לא בחנו, אבל אנחנו יודעים שסדרה כזאת של החודשים, וזו באמת שאלה לקהל, מי מכיר ומי יודע, הייתה תלויה כאן בצריף גם היא. ואנחנו פגשנו כמה מן התלמידים בימים האחרונים, תלמידי חוות הנוער הציוני, בעיקר בעשור שאנחנו יודעים שהסדנה פעלה, ותכף אנחנו שוב נשמע, אנחנו ככה הולכים לקראת עוד גילוי ועוד חשיפה של עוד אנשים שהיו שותפים. אנחנו יודעים שיש עוד המון מידע, הרבה מאוד אנשים פעלו פה ותלמידים,
ואנחנו אתמול שוחחנו עם דוד סמוכה, שמתגורר היום בניו יורק, דינה רוט מצוות התיעוד שלנו ראיינה אותו אתמול, ואתם תראו, תשמעו אותו, מספר על חוויותיו כאן בצריף, בזמן העבודה, כשברקע תראו בימים אחדים, וזו פנייה שוב לכל תלמידי חוות הנוער הציוני בשנות ה-50 וה-60, אנחנו ממש משתוקקים לקבל מכם עוד עדויות, עוד סיפורים, זה ממש סיפור של האומנות הישראלית, ואנחנו נשמע את דוד סמוכה, תוכלו לראות בדרך את התמונות שאספנו ממש בכמה ימים, ושוב מראה לנו ישראל נגלית לעין, פרויקט התיעוד שלנו, כל דבר הוא סיפור גדול של היישוב ושל המדינה. אז אנחנו נשמע ונראה את התמונות. אנחנו מדברים עם דוד סמוכה מלוס אנג'לס, שבאיזה שם... לא, מניו יורק. מניו יורק, סליחה, מניו יורק. כן. שהיה בשנות ה-60 בכפר הנוער הציוני בירושלים. דוד, ספר לנו על הפעילות שלך בפיסול עץ. הלו? כן, היה שם בית מלאכה קטן עם כל מיני מכונות. כן. והמורה שלנו היה בנימין גליקמן, מאוד נחמד, הוא מוכשר מאוד, והיינו עושים כל מיני עבודות עץ בעץ זית או בעצים אחרים גם, דברי אומנות. שהיו באים הרבה תיירים, במיוחד מאמריקה, אז היו קונים מהבטל הקטן הזה, ויום אחד סיפר לנו שאנחנו צריכים לעשות עבודה של לכבוד בית הנשיא. אז הוא הכין לנו תרשים של שבעת המינים, ועשינו את זה. היינו כמה ילדים שם, אני חושב בגיל 4-5 היינו, ועשינו את העבודה, לקח לנו בטח איזה חודש לפחות. זה הרבה, הרבה פיסול וחרטות וכל מיני דברים כאלה. ואז יום אחד נסענו לבית הנשיא, ולא הבנו בדיוק מה זה, וקיבל אותנו הנשיא בעצמו, זכרונו לברכה, בן צבי, הוא ואשתו, ואז הביאו סולמות והתחלנו להדביק על הקירות מסביב בהדרכת המורה בנימין, ואני לא זוכר כמה זמן, אולי לקח לנו יומיים, אבל היו מאוד נחמדים איתנו, ואני זוכר שהנשיא ליטף אותנו על הראש, איזה ילדים נחמדים, איזה עבודה יפה, ואשתו הייתה כל הזמן סביבנו. וחיפשו אותנו, אני זוכר, בשוקולדים, ועוגיות, ושתייה, ומאוד התרגשנו, זה היה משהו מיוחד ממש. ואני מאוד שמח לשמוע, אני רק רציתי לשאול אותך, האם הוא קיים בית הנשיא הזה? או שזה הנשיא ריבלין יושב בניין אחר? נכון, ו... או שזה רק... זה משומר, מה? זה משומר, וזה לא רק משומר, זה פעיל. הפעילות, המכון... מה זה פעיל? כן, זה נקרא יד יצחק בן צבי, ו... הבנתי. אז זה כאילו קיים בדיוק איך שזהו, איך שהיה. נכון, נכון. פוליטי. ואני זוכר שהייתי על הסולם, התקרה הייתה גבוהה, וזה היה מחולק לחדרים, אבל בלי תקרה. אז אני רואה את בן שלי יושב על השולחן, והוא מקבל אורחים, כל מיני אורחים חשובים. היינו שם תקופה, איזה יומיים, זה תראה מי נכנס, מי יוצא. וזה מאוד מרגש שעכשיו מדבר איתי על זה. מאוד מרגש. כן.
אני זוכר שזה היה אולי בשנת 1960, 59, משהו כזה, היינו בני 14, 15. אנחנו מדברים עם דוד סמוכה מלוס אנג'לס, שבאיזה שם... לא, מניו יורק, מניו יורק. טוב, אנחנו חזרנו פה קצת על לופ על העניין. אנחנו בעצם עברנו בינתיים לצריף הקטן, ואנחנו נמצאים כאן בעצם לדבר שהביא אותנו לציין את חג השבועות, ואנחנו כרגע עורכים כבר תקופה ארוכה, לא רק תיעוד, אלא גם שימור של הצריפים, ומה שהרבה מכירים, גם שימור גן הכוזרי, ולמעשה פתיחת המתחם שלנו אל הקהל במרחב הציבורי, ויש חדר שבמשך שנים רבות היה איזה חדר מבואה לצריף הקטן, אבל הצריף הקטן היה החדרים שבהם בעצם כאן הייתה הכניסה רשמית למשכן נשיאי ישראל, בין 1952 ל-72, אנשים גם אחרי בן צבי, שזה הרוב שנותיו היה כאן, זאת כל מי שמגיע למשכן נשיאי ישראל, נכנס לחדר הקטן הזה המבואה, ובמשך השנים זה הפך להיות כולם הרצאות. אנחנו בשנים האחרונות לאט חושפים ומטפלים, והיום מעמידים פה כך שכבר לסמן שעוד מעט אנחנו גם פותחים פה תערוכה חדשה שמשחזרת את הדר המבואה. וכשעמדו לגרד את השפריץ שנוסף פה עם השנים ולחשוף, פתאום אחד הפועלים, אחד הצבאים קורא לנו, ואומר משהו נחשף מעניין, ויניב, אתה מוכן אולי לחשוף לנו את זה? כי אמרנו לקראת שבוע, תכף תראו איך זה מתקשר. הנה, ויפה. והנה, נמצאת פה קורה, בהתחלה אנחנו רואים כבר מבצבצים צבעים, קורה על משקוף למעשה, בכניסה לבית הנשיא, ולא ידענו מה, ואז שי פרקש המשמר, אנחנו, שנמצא איתנו פה, שי, אנחנו מזעיקים אותו, כי את שי מזעיקים כשמוצאים מקלפים קירות בארץ, ואתה מתחיל לקבל בעצם קורה לבנה. לבנה. שמבצבץ בצבע שהדהים אותנו. ואז מה אתה מוצא? זאת אומרת, יום אחד אני מקבל את... תקופת הקורונה היה לשי הרבה זמן, אז הוא הלך וגרד את הצבעים. אני התחלתי לגרד, אבל אני... העברתי את העבודה למישהי צעירה, רעות שאני יוצאת כאן, ורעות קלפה את זה לשולחן במשך 3 שעות, אבל אחרי שעתיים בערך אני שומע צעקה, יש חתימה. זה היה רגע מעניין, וואי, יש חתימה, מישהו חתם על הדבר הזה שלא ידענו מה הוא עושה פה ומאיפה הוא נולד, וחתימה קצת, לקח לנו קצת איזה שעתיים בעזרת גוגל, לאתר את הבן אדם, ובעזרת שיפרה מטבעון שזיהתה אותו בדיוק. בעצם זה מדובר על משה ברומברג, הצייר, שעשה מיניאטורות, ובאנו די מהר באתר האינטרנט של הבן שלו עשה, שיש עם מי לדבר, וזה מבין שנותם בקנדה. ואנחנו ננצל את ההזדמנות הזאת, שוב, באמצעות הזום אנחנו יכולים להגיע אל התלמוד, ואז אנחנו בעצם מגלים סיפור, אנחנו אדי, שנמצא בטורונטו, אדי ברומברג שנמצא בטורונטו, הצטרף אלינו עכשיו לזום. אדי, אתה שומע אותנו? כן, כן, אני שומע ברור, למרות המרחק. כן, כמובן שכל הנושא הזה מאוד מרגש. כן, אז אדי, אנחנו בעצם, שי מתקשר אליך, גילינו גם מי שעזרה לנו אגב, העיתונאית הוותיקה, תקווה ויינשטוק, שאנחנו הרבה ניזונים ממאמרים שלה, היא ראיינה את רחל ינאית בשנות ה-50, ואנחנו עכשיו גם
דבר גורר דבר ונשמע ממנה הרבה סיפורים, והיא תיארה את הצריף, והיא תיארה גם את העבודות של אביך, בשנות ה-50, אגב, עדיין כותבת ופעילה בתחום, ותספר לנו איך אביך מגיע ואיך אנחנו פתאום מפענחים, מה זאת הקורה. אז ככה, זה... בשנת 50 עלינו לארץ מפולין, אבא היה מאוד פעיל אחרי המלחמה ועד שעלייה לארץ, כי הוא היה בין הציירים היחידים ששרדו את השואה. הוא נמלט לרוסיה ושם למד את אמנות הציור, בייחוד סגנון המיניאטורות. ובשנת 52-53 הוא עבד בחוות הנוער הציוני, בתור מורה לציור ומחד יד, ואז התקשרה גברת ינאית בן צבי, וביקשה ממנו לעשות חלק מהקישוטים האלה שעכשיו אתם רואים. ויש לי עדיין תמונות, תצלומים, איך שהוא מכין אותם עם התלמידים. שנת 50... עד 52 גרנו עם אבא באבו כביר, ואבא היה נוסע מתל אביב לירושלים למשך שבוע, ונשאר שם, ואחרי זה סופי שבוע היה בא הביתה. התמונה שאתם רואים זה בסטודיו בפולניה עם שאר ציירים, לא היו רק ציירים רגילים שנשארו בחיים אז. אז הוא הכין המון תערוכות, הצטיין בציור עוד מגיל 5. יש סיפור קוריוזי שהמורה אמרה, מי שמצייר את התפוח הזה הכי יפה, אז הוא יקבל את התפוח. כמובן, אבא זכה בפרס בגיל 5 כבר. עכשיו, כמובן, היו קשיי קליטה בארץ, ועד שהוא למד את השפה העברית, ועד שהוא השתלב, אני הייתי ילד בן 8 כשביקרתי אותו בחוות הנוער הציוני, ויש לי זיכרונות, אבל לא הכי בהירים. הוא צייר על כל מיני ניסים, בארץ הייתה שלו, כל מה שקשור לתנ"ך. ינאית פיצפירה אותו, לעשות משהו קורי. אז הוא שפע מצייר יהודי מפורסם בשם ארתור שיק, שהתמחה במיניאטורות. מלבד ציורי שמן שאתם רואים עכשיו, צייר פורטרטים, צייר נופי הארץ, ממש שפרסם אותו מיידית בשנות ה-60, היו המיניאטורות. הוא צייר 20 מיניאטורות על נושאים תנ"כיים, לקח לו 10 שנים, והסגנון היה עם מכחול, עם שערה אחת, ורואים כל פרט בתמונה, אפילו את השערות על הבן אדם. הנושאים נושאים שונים, ואחד הנושאים, הנה פה אני מופיע בתור ילד בגיל 8, בתל אביב, עם אבא. הוא... היה מורה לציור גם כן, מזה הוא התקיים עוד זמן. הנושאים שהיה בוחר היו נושאים שהיו מקובלים גם לתיירים. התמונה הבאה שאתם רואים, זו אחת משלוש תמונות שמצאתי בארכיון שלי, שאבא מלמד ילדים בחוות הנוער הציוני בשנת 52-53. פה הוא בערך גיל 33 שמה. הנה הגילוף מעץ, איך שהוא מראה איך לעבור את זה. הוא עשה המון עבודות גילוף מעץ אחרי זה, עם תלמידים בתל אביב וברמת גן. רוב התמונות שלו הוצגו בארץ בכל מיני תערוכות. פה אני רואה את ה... את העבודות מעץ שהוא הכין לקישוט לצריף, והם רואים את הסקיצה על נייר, אחר כך הוא מחבר את הגילוף מעץ על פס ארוך עם שני עוזרים,
הוא נראה מאוד רשמי, עוד לא, הוא לא נהפך עדיין לישראלי לגמרי, תמיד היה עונה ונבא בזמנו, אחר כך מתפטר מהניבות ומקובעים. הוא מאוד נהנה לעבוד עם תלמידים. בתקופה היא לא היו הרבה יועצים לתלמידים, אז הוא היה מייעץ להם איזה מקצוע לבחור. פה אתם רואים שתי תמונות שציירות בפולניה, תכף אחרי המלחמה, גם נושא דומם וגם הסיפור מאחורי כל תמונה, כמובן שהיה סיפור, התמונה עם הרבי שיושב ולומד באמצע לילה, זה רבי ששרד את השואה בזה שהוא התאבק כל שנות המלחמה באיזשהו מרתף, באיזשהו בניין עלוב, וככה מצאו אותו, ממשיך ללמוד לאור נר, ומישהו שהוא קים אותו מבחינת האוכל וכולי. אבא היה מאוד פעיל בתור הקיוריטור, העוזר למוזיאון ברמת גן. האטליה שלו ברמת גן, בבנירה, היו תמונות על כל הקירות, כמעט לא היה מקום פנוי על הקירות. בתמונה הבאה אתם רואים את אמא ואת אבא בשנות ה-60, כנראה לפני תערוכה. התערוכות שהוא פותח, הן היו תמיד מלוות במיניאטורות, מלבד ציורי שמן שאתם רואים פה לדוגמה. ואחר כך הוא התמקד גם כן בנושאים היסטוריים, כמו שפה אתם רואים את היהודים נלחמים במרתפים בגטו ורשה. התערוכות היו נפתחות על ידי היחצנים של הימים ההם, משה דיין, אבא אבן, אריאל שרון, כי עד כמה שידוע לי, עד עכשיו אין צייר ישראלי או יהודי שמצייר מיניאטורות. הכל בהשרתה של ינאית בצבי, מהתחלת שנות ה-50. פה אחת התערוכות, פתיחת אחת התערוכות כנראה ברמת גן, בסביבות שנות ה-60. כמובן שזה מחוץ לדירה ברמת גן. אני עברתי לגור בקנדה, והוא הצטרף לביקורים בשנות ה-70, והוא עבר את התקופה השלישית שלו. התקופה הראשונה הייתה תקופה בפולניה, תכף אחרי המלחמה, אחר כך תקופה הכי ארוכה, והפוריה הייתה בישראל בשנות ה-50 עד ה-80. כמובן שאני משתתף עם כל זה עם אחותי, שעדיין גרה פה בקנדה, והיא חלק מהתמונה, וזאת הייתה כמו דרישת שלום מאבא לפני כמעט 70 שנה, ואחד הביקורים שלו בקנדה. אני ואחותי מערכים אותו פה. כמובן שזה ריגש אותנו במשפחה וכל הקרובים, היות ולא כל יום אני מוצא תמונות של אבא התלויות במוזיאונים או באוספים פרטיים. זה היה סיפור שלם מה שקרה עם האיורים בבית הנשיא, ולא ציפינו לזה כל כך. לידענו שזה השתמר יפה כל כך, אחרי כל השנים האלה. אז זהו, יש לי עוד... כמובן אני רוצה להודות לכל אלה שהשתתפו במבצע הזה והכינו את כל העבודות האלה, לנירית, לאלי, לשי. זה מאוד מרגש פה בקנדה. אני מקווה שהזיכרון הזה ישתמר להרבה הרבה שנים. תודה לכם. תודה רבה לאדי על הסיפור המעניין. תודה רבה לאדי על הסיפור המעניין. הציור כבר חזר למקום שלו, סיפור המיניאטורה המעניין של אבא שלו, ואני אספר לכם שאנחנו עשינו את התיקון לציור, או את השימור,
היו מספר מקומות שהצבע התפורר, נפל, מגורד, אז השימור שנעשה על ידי ראות בסטודיו תכלת, נעשה בעזרת צבעי טמפרה, אותם צבעים מקוריים שמשה ברוגו עושה איתם, וכאן אני הבאתי מגוון של צבעים שאיתם אנחנו עובדים. בעבר היינו ממש עוברים ביצים ועושים ערבוב פיגמנטים, עד שגילינו שאפשר גם היום להשיג צבעי טמפרה איטלקים, שמעמידים וטובים ונהדרים, אז הציור נעשה בעזרת פיגמנט שמעורב בטמפרה, בביצה, קצת מים, ועושים את הערבוב צבעים עד שמגיעים לגוון המדויק, ואיתו עושים את התיקונים ואת ההשלמות של צבעים שנפגעו או נפלו. ואני חושב שבזה סיימנו היום, נכון? כן, זה? אנחנו רגע עוד נראה עוד כמה דברים, ואנחנו ניקח אתכם אל אותו חדר שהקהל שלנו של יד בן צבי מכיר כבר הרבה שנים בתור חדר העריכים, אבל לפני זה עוד קצת הצצה, שוב, אוסף שנתן לנו גם מורה, כנראה למורים בירושלים, נדב רזניק, לפני כשנה וחצי, שאסף שטיחי מסכית, והדבר המרכזי, אותם הדמויות, נעמי ורות, שחוזרות וחוזרות וחוזרות בסיפורי התנ"ך, זאת אומרת, אל הצריף הזה, אל האמנות הישראלית בסגנון מודרני, נכנסים הסיפורים של התנ"ך, כמו שבעבודות של ברומברג אנחנו רואים מה שסיפר לנו אדי, איך הקשר שלו עם בן צבי, איך העובדה שהוא מלמד תקופה לא ארוכה כל כך, אבל כמעט 3 שנים בחוות הנוער הציוני, שותף, פוגש במסגרת העבודה את בני הזוג בן צבי, והשיחות עם יצחק בן צבי משנות את כל סגנונו האומנותי. ואנחנו קיבלנו למעשה פה מאדי כמה העתקים, אז אנחנו שוב גם רואים את השטיחים שהגיעו אלינו מאוסף מצב פסטיק. הנה אתם רואים שוב את הדמויות המקראיות, את ארץ הצבי, את הדקל, את הברוש, כל נופי הארץ באמת שבאים לכאן לידי ביטוי. אבל כמובן, מה שסיפר גם אדי, כשאנחנו מפענחים מה זאת הקורה, ברגע שנוצר הקשר עם אדי, גילינו את האומן, לא הצלחנו להבין מה בעצם הקורה. ואז אדי אומר, הדבר הכי חשוב שקורה אצל אבא שלי, שמשנה את כל דרכו, זה הקשר עם בן צבי, ושהוא עושה את המיניאטורות של סיפורי התנ"ך, והוא עושה את המיניאטורות עם אותן מסגרות ססגוניות, אותם משתלבים צמחיים וגיאומטריים. והנה, בועז, רות ונעמי, הסצנה של שבועות. ואם תסתכלו על המסגרות, אנחנו מבינים שבמהלך שנות ה-50, רומברג בעצם מביא לבן צבי, למבואות בית הנשיא. יש כאן גם את פסיפס מעון שעושה נעמי הנריק, אומנית צעירה אז, של פסיפס שהתגלה בחפירות ארכיאולוגיות. הם מביאים לכאן את עריכי יחזקאל, שישובו לכאן לתצוגה בקרוב, ולמעשה המבואה של בית הנשיא היא מבואה סימנית בפרוטין, היא מרחת לבאית עושה את עצמית, ומזמינה את האומנית, ומזמינה את הילדים, שזה מה שאני אביא כל הזמן את הילדים. נירית, אנחנו לא כל כך שומעים אותך. ואנחנו יכולים לראות שמבואת, מי שנכנס למבואת משכן נשיאי ישראל, בשנות ה-50, 60 וה-70, רואה פה מעשה מרכבה של מהמזרח ומהתנ"ך אל הישראליות החדשה. בסגנונות מעורבים, אנחנו רואים פה את האומנות עם הארכיאולוגיה,
הכל בעצם נעשה דבר אחד כדי ליצור את המראה של מדינת ישראל הצעירה, ואתם תוכלו לראות, וכמו שאתם רואים פה, החלל הזה נמצא כרגע בעבודות, ומשאירים אותו באמת להיות החדר המשוחזר של הנשיא בן צבי, עם ספרייתו, אבל בינתיים באמת בעקבות הגילוי המפתיע הזה, אנחנו, הנה סדרת המיניאטורות של משה ורוברט, ואתם יכולים לראות את הססגוניות, אנחנו כמובן גם נציג את הדברים האלה בהמשך, אבל גילינו לפתע פרק שלם שלא ידענו עליו. וכמו שאמרתי, זה רק מפגש ראשון, אנחנו עוד לא יודעים מה עוד יספר לנו הצריף הזה, אין גבול להפתעות שלו, והצריף הזה, כמו שאנחנו יודעים, הוא באמת אתר מורשת לאומי מוחלט, ומה שנקרא, שבע לבית, למרות שבבית הזה כולם. יש לנו במרכז אתר שלנו שני צריפים. אנחנו קוראים להם הצריף הגדול והצריף הקטן. גדול לא רק בגלל גודלו, לא קטן גודלו, אלא כי הוא באמת היה הצריף המרכזי, קודם שותפתם בו וראיתם צריף קבלות הפנים. והצריף הקטן כשמו כן, הוא היה צריף קטן שדרכו עוברים ובאים אל האח הגדול. אנחנו עוסקים הרבה מאוד בחקר ארץ ישראל. אנחנו ידענו שלגלות ספינות עבר, צריך ללכת לטילים עתיקים ולחפור בהם, צריך ללכת לערי ספר רחוקות ולגלות את הבני הגזית שלהם, ולבוא ולהגיד, יש עתיד. הסתבר לנו שהמקום הצנוע והקטן הזה מגלה כל פעם מחדש דברים שתמונים בין קירותיו ולא ידענו עליהם. לפני שנים לא רבות גילינו ארון מתכת גדול, פתח. כלי נפן שבחדדו, הביאו לנשיא ולמדנו כמה עוד. ואז מצאנו את שולחן העבודה שלו. ומצאנו מגירה מכבה שהייתה סגורה שנים, סגורה 50 שנה בה. פתחנו אותה וגילינו את החפצים האישיים של יצחק בן צבי. לא צריך ללכת לחפור ארכיאולוגיה. זה אצלנו פה מתחת ליער. וראינו עד כמה האיש היה צנוע ועד כמה זיכרון בנו של ילד מלחמת השחרור היה טמון וחבוי בנשמתו ובנשמת אשתו. והנה באנו כאן לשפץ צריף קטן שהפך ליותר ויותר גדול, שהתחלנו להביא למלוא כפרתו, וגילינו את הקורה המופלאה הזו. ואנחנו כולנו תקווה, אנחנו רוצים מאוד לשלב את שנייה לתקווה. זה חלק ענק וחשוב למורשת הלאומית שלנו. אז למדנו דרך קורה על אהבת בני הזוג לסמלים של ממלכתיות מתחדשת, לקשר שבין העבר של העם הזה כאן ועדותו לבין מה שהתהווה כשהוקמה המדינה. אבל חשוב לנו מאוד לשמר את הצריפים הללו. אנחנו מאוד מאוד מקווים שנוכל, בעזרת המתנה הקטנה הזו, שהושיטו יד בני הזוג בן צבי, ונתנו לנו מתנה שהיא אולי מתנה לאלוהים ירושלים, ואולי מתנה לחג השבועות, אבל היא מתנה עבור כל העם בישראל. אנחנו תקווה שכשם שהוא היה איש העם, והצפים הללו היו צפי העם, גם העם היום יוכל לתת ולמצוא את המקור שבעזרתו נוכל באמת לשפץ ולשמר לדורות את האוצרות הלאומיים האלה שיש לנו כאן בירושלים. אז כן, אנחנו אולי על רקע התמונה הזאת שמראה ממש את הכניסה לגן הכוזרי, התמונה הרשמית עם השטיח האדום, עם התזמורת, זאת הכניסה למשכן נשיאי ישראל, לחדר הקטן הזה כאן, שהקהל הזה מכיר אותו הרבה מאוד מההרצאות, אבל הוא חלק מהסיפור של המדינה, ואנחנו מזמינים אתכם לראות בעוד כמה שבועות, אנחנו מקווים שממש במקום הזה, בגן הזה, לא רק להביא לכם את ניחוח השדות, אלא
תבואו לכאן לשכונת רחביה בירושלים. ואני רוצה להודות לכל אלה שהשתתפו, לעופר ורדי שרק התחיל לחשוף לנו את הסיפורים, ואנחנו עוד מחכים ורעבים לעוד סיפורים, לאדי ברומברג, לגיטית גילרד, לשי פרקש, לרעות מסטודיו תכלת, ולכל הצוות של המחלקה להיסטוריה חזותית ותיעוד ישראל בגלל לעין, שעושים עבודה מופלאה. זאת אומרת, כל דבר מביא אותנו אליכם, אל הסיפורים שלכם, אל האלבומים שלכם, ואנחנו ביחד יוצרים את הפסיפס המופלא הזה, ובשבועות באמת החג של הגרים ושל הסובלנות ושל הקבלה, כולם תחת תאנתם וגפנם, ומכאן מהצריף ערב טוב וחג שבועות שמח.